פרק יוד תת. בחודש השלישי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, ביום הזה באו מדבר סיני. ויסעו מרפידים, ויבואו מדבר סיני, ויחנו במדבר, ויחן שם ישראל נגד ההר. ומשה עלה אל האלוהים, ויקרא אליו אדוני מן ההר לאמור, כה תאמר לבית יעקב, ותגד לבני ישראל, אתם ראיתם את אשר עשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, ועתה, אם שמוע תשמעו בקולי, ושמרתם את בריתי, והיתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל. ויבוא משה, ויקרא לזקני העם, ויישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווהו אדוני. ויענו כל העם יחדיו ויאמרו, כל אשר דיבר אדוני נעשה, וישב משה את דברי העם אל אדוני. ויאמר אדוני אל משה, הנה אנוכי בא אליך בעב הענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. ויגד משה את דברי העם אל אדוני. ויאמר אדוני אל משה, לך אל העם, וקידשתם היום ומחר, וכיבסו סמלותם, והיו נכונים ליום השלישי, כי ביום השלישי ירד אדוני לעיני כל העם על הר סיני. והגבלת את העם סביב לאמור, הישמרו לכם עלות בהר ונגוע בקצהו, כל הנוגע בהר מות יומת. לא תיגע בו יד, כי סכל יסכל, או ירו יירה, אם בהמה, אם איש לא יחיה, במשוך היובל, המה יעלו בהר. וירד משה מן ההר אל העם, ויקדש את העם, ויכבסו סמלותם. ויאמר אל העם, היו נכונים לשלושת ימים, אל תגשו אל אישה. ויהי ביום השלישי, בהיות הבוקר, ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר, וקול שופר חזק מאוד, ויחרד כל העם אשר במחנה. ויוצא משה את העם לקראת האלוהים מן המחנה, ויתייצבו בתחתית ההר, והר סיני עשן כולו, מפני אשר ירד עליו אדוני באש, ויעל עשנו כעשן הכבשן, ויחרד כל ההר מאוד. ויהי כל השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר, והאלוהים יעננו בקול. וירד אדוני על הר סיני אל ראש ההר, ויקרא אדוני למשה אל ראש ההר, ויעל משה. ויאמר אדוני אל משה, רד העד בעם, פן יהרסו אל אדוני לראות, ונפל ממנו רב. וגם הכהנים הניגשים אל אדוני יתקדשו, פן יפרוץ בהם אדוני. ויאמר משה אל אדוני, לא יוכל העם לעלות אל הר סיני, כי אתה העדות הבאנו לאמור, הגבל את ההר וקידשתו. ויאמר אליו אדוני, לך רד, ועלית אתה ואהרון עמך, והכהנים והעם, אל יהרסו לעלות אל אדוני, פן יפרוץ בם. וירד משה אל העם, ויאמר עליהם,